פעם היו מקליטים שיר ואז מצלמים לו קליפ. אבל היום יש תופעה הפוכה. קודם מצלמים את הקליפ, ורק אחר כך כותבים את השיר. הכירו את הקליפ המילולי, רעיון שנולד בארצות הברית, כבש את העולם, וכצפוי הגיע גם אלינו בדילי קל. מדובר בעצם על שיר שמוקלטות לו מילים חדשות, שמתארות אחד לאחד את מה שקורה בקליפ. אז במיוחד לפורים, מצד הקליפים המילוליים המצחיקים של ישראל. במקום החמישי, אל תדאגו, לא לחצתם על כפתור הריוויין, גם בקליפ המקורי, לירן דנינו מראה לנו איך הולכים לים ברברס. בקליפ המילולי אנחנו בעצם קולטים את כל מה שהוא הספיק לראות בדרך. בין השאר ארס, גולש שבורח מקריש, ואת אחותו של הארי פוטר. האמת שלירן דנינו מאוד זורם עם העניין, ובהופעות שלו הוא אפילו שר את הגרסה הזו. בשביל הצחוקים. במקום הערבי אנחנו פוגשים את הראל סקאט עם השיר מילים, שאיתו הוא הופיע באירוויזיון 2010. בקליפ נראה שהראל בורח כנראה כתוצאה מפרידה, רחוק, אבל ממש רחוק. בגרסה המילולית נראה יותר שהראל הוא שותף פעיל במיוחד במאבק הדיור, שכאות מחאה על מחירי הדירות ובעיות החנייה, הוא עוזב את העיר בהפגנתיות עם כל חפציו ועובר אל הנגב להפריח את השממה. במקום השלישי אנחנו פוגשים את המיתולוגים דנה אדיני ודניאל סולומון. געגועים להתראות לאהבה, הסיכונות מאחורי שערו קפואים. במקור מדובר בשיר אינטימי ומרגש על פרידה כחלק בלתי נפרד מהחיים. בגרסה המילולית אנחנו מבינים שהשניים חווים משבר לא רק בזוגיות. אולי זו טובה, תפסיקו כבר עם האפקט. זה לא מוסיף לעלילה, זה תכלס רק דופה. אלא גם במערכת היחסים עם עדשת הפוקוס, עם האפקטים של המצלמה. יש לציין שהשניים עמדו בזה בכבוד. שמישהו ירסס, יש טון זבובים, זה לא נעים. למרות התקפה מסיבית של חרקים טורדניים. חציות הפנים לא רואים אותך. במקום השני, דודו אהרון. רומנטי ושרמנטי כרגלו, עם מילים פשוטות או לא. בגרסה המקורית לא צריך הרבה בשביל להבין שדודו מתגעגע לחברתו, הוא מדמיין שהוא מצליח להחזיר אותה. זה ממש מעצבן, היא דפקה לי פופקורן ישר בעין. בגרסה המילולית אנחנו מבינים שהקליפ טיפה ליותר מורכב ממה שחשבנו. שוב תעלה או תתקה, זרקה לו פופקורן לתוך העין. זה אני. במקום הראשון במצעד הקליפים המילוליים של רעש מקומי, הכוכב הצעיר עומר אדם. במקור מדובר בקליפ לוהט שופע טסטוסטרון באווירת מסיבת בריכה אקזוטית ביוון. אחרי צפייה בקליפ המילולי אנחנו מבינים שאנחנו לא ממש בסלוניקי. מקסימום בסלון של מיקי. ולפני שאנחנו חושבים על אהבה, כולם צעירים, טוב זה רק אני. כדאי גם לשקול שאהבה.